כריתות, דף ה', מתחילים בעזרת השם, ארבע שורות מלמעלה, אמר רבי יצחק. במהלך המאה, 200 שנה האחרונות, הקדוש ברוך הוא גילה המון המון חוכמה. המדע התפתח באופן מבהיל. התחדשו דברים שאלפי שנים אף אחד לא חשב עליהם. היו מאחינו שטעו לחשוב שגם בתורה הקדושה יש מה לחדש. ועמדו גדולי ישראל כצור החלמיש וטענו בצורה נחרצת, חדש אסור מן התורה. אותו הקדוש ברוך הוא שיצר את העין של האדם, אותו הקדוש ברוך הוא שיצר את כל רמח האיברים ושסה גידים, שעם כל הגדולה של כל החכמים, חכמי המדע, אף אחד לא יכול ליצור באותה רמה את אותה יצרה נפלאה. הוא זה שנתן לנו את התורה הקדושה. לא שייך שיהיה משהו טוב יותר ממה שהוא בעצמו כתב, ממה שהוא בעצמו העביר לנו במסורת. והיום התברר כמה צדקו דבריהם של אותם גדולי ישראל, כאשר אנחנו באמת ראינו במהלך הדורות הספורים האלה, שכל אלה שניסו לחדש, בסוף התברר שירדו, ונפלו, ועוד קצת הורידו, ועוד קצת הורידו, עד שכמעט לא נשאר מהם זכר, התבוללו בגויים וילמדו במעשיהם. המושג הזה שאמרו גדולי ישראל חדש אסור מן התורה. המשפט הזה מושאל מדבר מאוד מאוד נפלא, מה שהתורה הקדושה כותבת לנו על העניין הזה, מה שאנחנו עד היום זוכים להיות חלק בו, כמובן המצווה של חדש, מצווה של חדש. נזכיר לעצמנו מה שהתורה הקדושה מצווה, שכל התבואה שצומחת במהלך החורף, אסור ללכת ולאכול מאותה התבואה. חדש, תבואה שצמחה חדשה, אסורה מהתורה. מתי התבואה הזאת נהיית מותרת? תבואה נהיית מותרת ביום ראשון של חול המועד פסח. יום ראשון של חול המועד פסח, חז"ל קוראים לו יום הנף. כך קרא לו רבן יוחנן בן זכאי. רבן יוחנן בן זכאי קרא ליום הזה יום הנף, מלשון תנופה. היו מניפים אז את העומר, מנחה, שהיו מביאים אותה פעם בשנה, מנחת העומר, מנחה מסעורים, שאותה היו מביאים מהתבואה החדשה של אותה שנה, וכשהיו מניפים את המנחה הזאת בבית המקדש, היה מותר לאכול את כל התבואה החדשה שצמחה באותה שנה, ועל זה מדבר פה רבי יצחק. אמר רבי יצחק, האוכל לחם, קלי מחיטים שקלו אותם בתנור, כמו סוג של אפייה, שאופים את הגרגירים של התבואה ואחר כך תוכנים אותם, וחרמל גרעיני חיטה בתוך הקליפה כשהם רכים ואפשר למלול אותם ביד, מאותם החיטים של התבואה החדשה, לפני שהקריבו את קורבן העומר ולפני שהניפו את מנחת העומר, והיום זה בעצם לפני יום ראשון של חול המועד פסח, לפני שהיום הזה עובר. כמובן, בעיקר בזמן חז"ל, שהם מביאים ממש את הקורבן העומר, לוקה שלוש, קבל שלוש פעמים מלכות על זה שהוא עבר מצוות לא תעשה שבתורה, שלושה פעמים. איפה כתוב שלושה פעמים? כי התורה אומרת, ולחם זה אחד, וקלי דבר שני, וחרמל זה דבר שלישי, לא תאכלו. והוא עבר על כל שלושת הדברים האלה בזה שהוא כן אכל, הוא לוקה שלושה פעמים, כמובן, המשך של הפסוק, עד אביאכם את קורבן אלוקיכם. שאתה שמביאים את הקורבן של העומר, בוודאי שאפשר לאכול את הדברים האלה. שואלת הגמרא, ואין לוקין על לב שבקללות, ברגע שהמצוות לא תעשה כוללת בתוכה כמה פרטים, זה נקרא לב שבקללות, מלשון כלל, ולא מקבלים על זה מלכות. אז אם כן, כאן באיסור של חדש, יש כמה פרטים, יש כאן לחם, יש קלי, קרמל, אז לא אמורים לקבל על זה מלכות. מתרצת הגמרא, שאני הכה, באיסור חדש יש משהו שונה, שזה לא נחשב לב שבקללות, הסיבה היא דמייתר קרא אי, כי המילים מיותרות בפסוק. למה? לימה קרא לחם, היה מספיק שיהיה כתוב ולחם לא תאכלו. ונעלף בבניין אב, קלי וקרמל מיני. מלחם נלמד גם לקלי וקרמל, במה הם שונים מלחם.
אז וזה שכתוב קלי וקרמל, זה מיותר בשביל ללמד אותנו שאדם שאכל חדש יקבל מלכות, ואם הוא אכל מכל אחד משלושת הדברים הוא יקבל שלוש פעמים מלכות. שואלת הגמרא, איכא למפרח, המילים האלה לא מיותרות, כי אם לא שזה היה כתוב מפורש קלי וקרמל, לא הייתי לומד את זה מלחם, כי הייתי אומר שזה לא דומה. מה ללחם? הסיבה שיש בו איסור של חדש, שכן נתרבה אצל חלה, כי הרי צריך להפריש מצוות הפרשת חלה מן העיסה. כשאדם עושה עיסה של בצק ממיני דגן, חמשת מיני דגן, חיטה, שעורה, שיפון, שיבולת שואל, קוסמת, הוא צריך, כשהוא עושה את העיסה, להפריש מתוך העיסה הזאת חלה לכהן. אז זה נאמר דווקא בעיסה, דווקא בבצק, שעושים ממנו לחם. אבל לעומת זאת, את העניין של קלי וקרמל, לא עושים מזה הפרשת חלה. אז אולי מכיוון שבלחם יש הפרשת חלה, לכן גם יש בזה את האיסור, אכילת חדש. אומרת הגמרא, טוב, אתה יודע מה, מלחם לא היינו למדים קלי וקרמל, אבל בכל זאת יש פה מילים מיותרות בפסוק, למה? נכתוב קלי ולא לכתוב לחם, מספיק שיהיה כתוב קלי, ונלמד לחם בבניין אב, ונלף מקלי. עונה הגמרא, לא, לחם מקלי לא עתי, אי אפשר ללמוד איסור של חדש על לחם מזה שיש איסור על קלי, למה? משום דקלי איתי בעיני, קלי נמצא בעינו כמו שהוא היה כשהוא צמח בשדה, סך הכל קלו אותו בכלייה בתנור, אבל הוא נשאר באותה צורה, לא תחנו אותו, לא עשו בו תהליך ששינה אותו, לכן יש בו איסור חדש. אבל היינו למדים שגם בלחם אחרי שממש תחנו, עשו עיסה, עפו, עדיין נשאר איסור חדש אם לא היה שהיה כתוב מפורש, כי לחם לא איתי בעיני. גם קרמל מקלי לא עתי. אולי תשאל, שיהיה כתוב לחם וקלי, קרמל נלמד מקלי. אומר, לא, אי אפשר. משום דקלי נתרבה אצל מנחות. מנחות שהיו מביאים, כמו קורבן, היה אפשר להביא גם מנחה, סולת, שמן, מביאים ככה כמו קורבן. אז היו מביאים גם כן קלי, היה אפשר לעשות את זה מקמח של קלי. מחיטים כלואים באש, אבל קרמל לא נתרבה אצל מנחות, אין שום מנחה שמביאים מקרמל, אז לא היינו לומדים אחד מהשני. אולי נאמר, נכתוב קרמל ונעלף לחם וקלי מיני, אולי שיהיה כתוב רק קרמל, ואם קרמל יש בו איסור חדש, אז גם לחם וגם קלי, בשביל מה צריכים לכתוב את שלושת הדברים. עונה הגמרא, קלי מפרח, מה לקרמל? אולי בשביל זה חייבו, אולי יש בו סיבה מיוחדת למה חייבו דווקא בו חדש, איסור חדש, שכן לא נשתנה מבריאתו בכלל, אפילו לא חרכו אותו בתנור, לא קלו אותו כליה בתנור, אז אולי בשביל זה הוא אסור משום חדש. לעומת זאת קרמל ולחם שעשו בהם שינוי, קלי ולחם שעשו בהם שינוי, אולי נאמר ששם אין איסור חדש, לכן צריך לכתוב את כל שלושת הפרטים, גם לחם, גם קלי וגם קרמל. שואלת הגמרא, מנחד לא ילפי. אמנם למדנו שמה כתוב או לחם, או קלי, או קרמל, לא היינו לומדים את השניים הנוספים ממנו. אבל נעילה הפחדה מן טריין, אולי שהתורה תכתוב רק שניים מתוך הפרטים, לחם וקלי, כמו שתכף נראה, ונלמד את השלישי מבין השניים. נעילה הפחדה מן טריין, עונה הגמרא, לא נכתוב קרא לחם ונעלף מקלי וקרמל, אם היה כתוב רק קלי וקרמל ולא היה כתוב לחם, וכי היינו יכולים ללמוד לחם משניהם, איכא למפרח, לא, היינו דוחים, לא היינו למדים את זה. למה? מה לקלי וקרמל? דיתנהון ביניהון. קלי וקרמל הם כמו הצורה הראשונה שהייתה בהם בשדה. קרמל ממש כמו שהוא צמח, והקלי קצת חרכו אותו בכלייה, אבל עדיין הוא נשאר באותה מתכונת. אבל לחם, עשו בו המון תהליכים מורכבים, הוא השתנה לגמרי, אולי אין בו איסור חדש, לא היינו לומדים משניהם. מה את אומר? לא נכתוב קרא קרמל ונעלף מלחם וקלי? אולי מספיק שיהיה כתוב לחם וקלי ונלמד קרמל משניהם? גם כן לא. איכא למפרח מה ללחם וקלי שכן נתרבו אצל מנחות, כי לחם הפנים היו מביאים, לחם הפנים ושתי הלחם היו מביאים לחם. קורבן העומר, שאנחנו עוסקים בו כרגע, מה שהם מביאים בשביל להתיר את החדש, היו מביאים חיטים כלואים, אבל קרמל לא היו מביאים בשום קורבן, אז אי אפשר ללמוד קרמל מלחם ומקלי. אז על כל פנים, כל שלושת
הפרטים שהתורה מציינת, אף אחד מהם לא מיותר. אז איך אתה אומר שאם אדם עבר ואכל את כל שלושת הדברים האלה מן החדש, מקבל שלוש פעמים מלכות, הוא לא מקבל בכלל מלכות, כי זה לאו שכולל בתוכו כמה פרטים, ואין לוקין על לאו שבכללות. מה תגיד, שזה מיותר ולכן לוקים על כל אחד מהם? זה לא מיותר, אז למה באמת מקבל מלכות אדם שאוכל מן החדש משלושת הפרטים שהזכרנו? מתרצת הגמרא, אמר לך רבי יצחק, יש כן פרטים מיותרים. לא נכתוב קרא קלי ונעלף מלחם וקרמל. היה מספיק שיהיה כתוב לחם, קרמל, והיינו לומדים מזה קלי משניהם ביחד. למה? מהי פרחת? מה אתה יכול לפרוח? מה הסיבה שקלי לא יכול ללמוד מלחם ומקרמל ביחד? אי פרחת מה ללחם שכן נתרבה אצל חלה? אם תאמר, אתה יודע למה לחם יש בו איסור חדש? כי גם יש בו מצוות חלה, אבל מה אתה משווה קלי? קלי אין בו מצוות חלה, אז גם לא יהיה בו איסור חדש. אז זה אני אענה לך, קרמל יוכיח, אין חיוב חלה בקרמל, ובכל זאת הוא מחויב באיסור חדש. אם משום דה קרמל לא נשתנה מבריאתו, שקרמל כמו שהוא צמח בשדה ככה הוא עדיין נראה עכשיו, אני אומר לך, לחם יוכיח שהוא השתנה מבריאתו, בכל זאת הוא עשו משום איסור חדש. איל כך לא כדמייתר, זה הסיבה שמקבלים מלכות על זה שהוא אדם אכל לחם, קבל מלכות בפני עצמו. אם הוא אכל גם קלי, קבל עוד פעם מלכות. אם הוא אכל גם קרמל, קבל פעם שלישית מלכות על זה שהוא אכל אותם מן החדש, מכיוון שמיותר קלי בפסוק. שואלת הגמרא, והימה, דווקא קלי דמייתר מחייב חדה. המילה קלי מיותרת, אז לכן אדם שהלך ואכל מהקלי החדש יקבל מלכות פעם נוספת. אבל הקולהון, אם אדם אכל קרמל ולחם, מחייב חדה, כי עליהם אין ייתור של הפסוק. עונה הגמרא, אם כן, נכתוב קרא לחם, קרמל וקלי. אינמי, או אפשרות אחרת, קלי ולחם וקרמל. דיינו שתכתוב את הקלי או בסוף או בהתחלה. המאי כתב לקלי באמצע בין לחם לבין קרמל. אחי כאמר, חייב להיות שבשביל זה התורה כתבה אותו באמצע, בשביל ללמד אותנו שלחם בקלי נחייב וקרמל נחייב בקלי. זאת אומרת שלחם וקלי חייבים שניים, ולחם וקרמל וקלי גם כן חייבים שניים. זאת אומרת שמי שאוכל קרמל נחשב כמו שהוא אוכל קלי, מי שאוכל לחם נחשב כמו שהוא אוכל קלי, ועל שלושתם חייבים שלוש פעמים מלכות. למדנו במשנה, אדם שאכל בשר של פיגול ושל נותר, הוא יהיה חייב קרת. מה פירוש פיגול? כמו שאנחנו יודעים, אדם ש... כהן שעשה שחיטה של קורבן, או קיבל את הדם של הקורבן, או שהוליך את הדם של הקורבן למזבח, או שזרק את הדם על גבי המזבח, אם באחד מהעבודות האלה הוא חשב, שהוא אמר, שהוא עושה את זה על מנת שיאכלו את הבשר של הקורבן, או את על מנת שיאכלו את הקורבן אחרי הזמן שהתורה קבעה שצריך לאכול את הקורבן, עצם המחשבה הזאת כבר הופכת את הקורבן הזה לפיגול. ואם אחר כך יהיה מי שיהיה שיוכל כזית בשר מהקורבן הזה, חייב קרת. מה זה נותר? שהכהן לא חשב מחשבה שהיא לא בסדר, הקורבן עצמו הקריבו אותו כמו שצריך, רק אחרי זה בא לקורבן, במקום לאכול אותו בזמן, הם התמאמה, התעכב ואכל את זה אחרי, לא אכל את זה עד סוף הזמן שהתורה קוצבת לאכול את הקורבן. אם זה לדוגמה קורבן שלמים, שאנחנו יודעים שאוכלים את זה יומיים, שני ימים ולילה אחד, אכל את זה ביום השלישי, זה נקרא נותר, אכל כזה, התחייב על זה גם כן קרת. זה שני הדברים שהמשנה אומרת שיש עליהם חיוב קרת. אמר רבי ינאי, לעולם אל תהי גזירה שווה קלה בעיניך. כשאתה רואה שלומדים איזשהו לימוד דרך גזירה שווה, מילה שכתובה כאן, מילה שכתובה שם, לומדים את זה גזירה שווה, אל תחשוב שזה משהו שאפשר להקל בו ראש, חלילה. שהרי פיגול, העונש של קרת לאדם שאוכל כזית פיגול, בשר של קורבן, שאחד מארבע עבודות שלו נעשה בכוונה לאכול אותו אחרי זמנו, הוא אחד מגופי תורה. חיוב קרת זה אחד מהדברים המאוד מאוד בסיסיים, כמה פעמים כתוב בשס את המילה פיגול. זה אחד מגופי התורה, ואיך לומדים את כל האיסור של פיגול, ולא לימדו הכתוב שהעונש הוא קרת,
אלא מגזרה שווה. איפה הגזרה שווה? דאמר רבי יוחנן, תנאי זבדה בר לוי. מה הברייתא? נאמר להלן, כתוב בפרשת קדושים לגבי איסור אכילת בשר שנותר, נשאר אחרי הזמן שתורה קצבה לאכילתו. הפסוק אומר, ואוכליו, מי שאוכל מהבשר הזה, אבונו יישא. יישא את אבונו. ונאמר כאן, פרשת צו, כתוב לגבי אכילת בשר של פיגול, והנפש האוכלת ממנו, אבונה תישא. כתוב כאן את הלשון אבונו יישא, וכאן כתוב אבונה תישא, לומדים גזרה שווה. מה להלן? כמו לגבי נותר, העונש הוא קראת, כמו שכתוב ונחרטה הנפש ההיא, אף כאן, אדם שאוכל פיגול, העונש הוא קראת. למדנו שהפסוק פרשת קדושים, ששם כתוב ונחרטה הנפש ההיא, זה מדבר לגבי נותר, ובעניין פיגול עומדים את זה בגזירה שווה, שגם שם יש קראת. אמר רבי סימאי, לעולם אל תהי גזירה שווה קלה בעיניך, שהרי נותר, נותר, שבשר נשאר אחרי זמנו, זה שזה שחייבים עליו, אחד מגופי תורה, שחייבים עליו קראת, זה אחד מגופי התורה, ולא למדוע כתוב, אלא מגזירה שווה. כי הרי, בפרשת קדושים, חכמים למדו שמדובר פה באדם שוחט קודשים במחשבת פסול של חוץ למקומו. כמו שראינו שעם הכהן במהלך אחד מהעבודות כמו שחיטה, קבלת אדם, הולכה וזריקה לגבי המזבח, חושב שהקורבן הזה יאכל אחרי זמנו, יום שלישי, משעת הקרבת קורבן שלמים, למשל. אז הופך הקורבן להיות פיגול, יש עוד דבר שפוסל את הקורבן. אם הכהן חושב, זה קורבן שלמים. איפה צריך לאכול את הבשר של קורבן שלמים? תוך ירושלים, תוך החומות של ירושלים. הכהן משעת העבודה חושב שהוא שוחט או מקבל את הדם או מוליך את הדם או זורק על מנת שיאכלו את הבשר מחוץ לירושלים. זה גם כן פוסל את הקורבן. עכשיו, למדו שלמרות שאותו פסוק פרשת קדושים שדיברנו עליו, מדבר על העניין של מחשבת חוץ למקומו שעכשיו דיברנו. בכל זאת לומדים מגזירה שווה שהפסוק שהוא כתוב שם, ואוכליו אבונו יישא, כי את קודש השם חילל ונחרטה הנפש ההיא, זה נאמר לגבי כהן שחושב מחשבת חוץ למקומו, אבל חזל על ידי גזירה שווה דרשו שזה מדבר על איסור נותר. מהי היא? מה הגזרה שווה שאנחנו יודעים שזה עוסק באיסור נותר ולאו דווקא מחשבת חוץ למקומו? יליף קודש קודש. בפסוק בפרשת קדושים שכרגע אנחנו עוסקים בו כתוב ואוכליו אבונו יישא, ואז כתוב כי את קודש השם חילל. וכתיב לגבי נותר כתוב ושרפת את הנותר באש כי קודש וגומר. לומדים שהפסוק בפרשת קדושים שם כתוב את העניין שקראת מדבר בנותר. זאת אומרת גם נותר שיש עליו חיוב קראת, וגם פיגול שיש עליו חיוב קראת, שניהם לומדים גזירה שווה, נו. אז גזירה שווה יכולה להיות קלה בעיניך, תראה איזה גופי תורה לומדים על ידי גזירה שווה. עוד מקרה שאנחנו רואים דבר חמור בתורה, שאיך למדו אותו על ידי גזירה שווה. אמר הבעל לעולם, אל תהי גזירה שווה קלה בעיניך, שהרי האיסור שאדם לא יבוא על ביתו מאנוסתו, לא אשתו אלא מאנוסה, שממנה יש לו, היה לו צערנו הרב בת, והאיסור לבוא על אותה בת, הן גופי תורה. איזה עונש מקבל אדם שחלילה עובר על זה? שריפה. ולא לימדה הכתוב אלא מגזרה שווה. איזה גזרה שווה? אמר רב, אמר לי רבי יצחק בר אבי דימי, אתיה, את האיסור, את העונש של אדם שבא על ביתו מאנוסתו, לומדים את זה בגזרה שווה. הנה, הנה, לאיסורה. לומדים בשביל עצם האיסור לבוא על ביתו מאנוסתו מגזרה שווה הנה הנה, כי יש ביתו לא מאנוסתו אלא מאשתו, שם כתוב ערוות אישה וביתה לא תגלה. את בת בנה ואת בת ביתה לא תיקח לגלות ערוותה, שהרה
הנה, כתוב את המילה הנה, אז מה היא? ובפסוק שכתוב לפני כן, כשמדברים על בת ביתו ובת בנו מאנוסתו, שם כתוב ערוות בת בנך או בת ביתך לא תגלה כי ערוותך, ואז תורה כותבת גם כאן את המילה הנה. אז אם כן, לומדים גזרה שווה. עכשיו, שם כתוב בת ביתו ובת בנו. אז זה נכדה מאנוסתו. מאיפה אני יודע בת ביתו מאנוסתו? לומדים את זה בגזרה שווה, הנה הנה מאשתו. כי בביתו מאשתו כתוב שאירה הנה, הנה, זימה היא. ובבת ביתו מאנוסתו כתוב ערוותך הנה. וגם בפסוק שמדבר על בת ביתו מאנוסתו, תורה אסרה גם ביתו מאנוסתו, בגלל הגזרה השווה הזאת. אז אם כן, אנחנו למדים שאסור לאדם לבוא על ביתו מאנוסתו. אבל מה העונש? זה אנחנו עדיין לא יודעים. זה אנחנו לומדים מגזרה שווה זימה זימה. את היא הזימה זימה. על בית, בפסוק לעניין ביתו הרגילה, ביתו מאשתו, כתוב שם שאסור לו לבוא עליה, יש כתוב שם זימה. עכשיו, הסיבה היא, איפה יש זימה בעניין של ביתו, ביתו מאשתו? כיוון שלומדים גזרה שווה הנה הנה, ביתו מאנוסתו לביתו מאשתו. אז כאילו שכתוב זימה גם בביתו מאנוסתו. בעיקרון זה כתוב בביתו מאשתו. זימה כתוב בביתו מאשתו. כיוון שלומדים את זה גזרה שווה לביתו מאנוסתו, אז כאילו שבביתו מאנוסתו גם כתוב את המילה זימה. לומדים גזרה שווה הנה הנה. אבל אחרי שלמדנו גזרה שווה, אז מה שכתוב לגבי ביתו מאשתו, כאילו כתוב גם בביתו מאנוסתו. אז מכיוון שבביתו מאשתו כתוב זימה, אז כאילו גם בביתו מאנוסתו כתוב זימה. אז לומדים גזרה שווה ביתו מאנוסתו מ איסור אישה וביתה. כתוב כי ייקח איש את אישה ואת אמא, זימה היא, באש ישרפו אותו ואת הן. אז אם כן, לומדים שגם ביתו מנוסתו לשרפה, שגם שם האיסור הוא שרפה. אמר רבשי, אל תהי גזרה שווה קלה בעיניך, שהרי נסכלים, כמות גדולה של נסכלים, למשל אדם שבא על אשת אביו, אפילו אם היא לא אמו, אביו התחתן עם איזה אישה, או אדם שבא על קלותו, קלתו, על בהמה, על זכר, כל המקרים האלה הן גופי תורה, ולא לימדה הכתוב שחייבים עליהם סקילה, אלא מגזרה שווה. דתניא, נאמר כאן באיסורים האלה את הלשון דמיהם בם. מה זה נקרא דמיהם בם? לומדים את זה מאדם שעושה אוב וידעוני, כל מיני צורות איך לתקשר עם מתים, עם חיות, ונאמר באוב ועידוני, כתוב באבן ירגמו אותם דמיהם בם. מה להעלן באוב ועידוני כתוב מפורש באבן ירגמו אותם? זה סקילה, בסקילה, אף כאן, גם לגבי כל אלה שכתוב בהם דמיהם בם, גם שם זה בסקילה. אומרת הגמרא, למדנו במשנה, מפתם את השמן. אדם שמפתם את שמן המשחה, עושה את המתכונת של שמן המשחה, הוא חייב, אם הוא עושה את זה במזיד קרת, ואם זה בשגגה, הוא חייב חטאת. תנו רבנן, גמרא מביאה ברייתא. מפתם את השמן כדי ללמוד בו. איך עושים את זה? לא בשביל לסוך בו, ללמוד בו. או בשביל למוסרו לציבור. אז הוא יהיה פטור, אבל מפתם את השמן לסוך ממנו, הוא יהיה חייב. והסך ממנו, אם אחד אחר סך מאותו שמן, אותו אחר יהיה פטור, לפי שאין חייבין חיוב של קרת, אלא על שיחת שמן המשחה שעשה משה רבנו במדבר בלבד. רק על זה יש את החיוב של קרת של שיחת שמן המשחה. אמר מר, למדנו בברייתא שאם אדם מפתם את שמן המשחה בשביל ללמוד בו, בשביל ללמוד איך לעשות את זה, להתאמן, או על מנת למוסרו לציבור, הוא עושה את זה כדי לתת את זה אחר כך לציבור, שמשתמשים את זה לצרכים שהתורה אומרת, אז הוא יהיה פטור. שואלת הגמרא, מנהלן, מאיפה אנחנו לומדים את זה? עתיה, לומדים את זה גזרה שווה מתכונתו, שכתוב לגבי שמן המשחה, ובמתכונתו לא תעשו כמור, וכתוב במתכונתה דקטורת, ששם כתוב במתכונתה לא תעשו לכם, אז לומדים גזרה שווה, הוא כתיב לגבי קטורת לא תעשו לכם, דורשים חזה לכם לצורככם, עוד אסור לפתם את פתאום הקטורת, אבל למוסרו לציבור פטור. אבל אם אתה מפתם את הקטורת כדי למסור את זה אחר כך לציבור, אתה תהיה פטור מזה שאתה מפתם את הקטורת.
לגבי שמן נמי, לומדים, הגזרה שווה מעניין כתורת, לגבי שמן המשחה גם, אם אדם מפתם את שמן המשחה כדי למוסרו לציבור, פטור מהגזרה שווה. שאלת הגמרא, יש גזרה שווה בין כתורת לבין שמן המשחה מצוין, ותהדר כתורת ונלף משמן. עכשיו כתורת יכול ללמוד איזשהו דין משמן המשחה לעניין כתורת. מה שמן כי מפתם לחציין, לחציין פטור? כמו ששמן המשחה, אם האדם מפתם רק חצי מהכמות, הוא יהיה פטור מזה שאדם מפתם לעצמו משמן המשחה. כי רק לפי המידה שהתורה אומרת, הין, שזה יוצא 12 לוג, רק על זה חייבים אדם שמפתם. אבל אם חצי מזה, הוא יהיה פטור, אז נלמד אף כתורת נעמי, כי מפתם לחצאין גם כן יהיה פטור. הלמה תניה, הלמה אמר רב, הכתורת שפתמה לחצאין חייב, ורק שמן שפתמו לחצאין הוא יהיה פטור. עונה הגמרא אמר לך רבה, הסיבה שאסור לפתם שמן לחצאין הוא, שלגבי שמן כתיב ובמתכונתו, לא תעשו כמוהו. זה מה שכתוב לגבי פיתום שמן. דורשים מזה, כמוהו, באותם המידות שנאמרו לגבי שמן המשחה, הוא דה אסור, אבל חציו שפיר דמי, זה מותר לפתם. לעומת זאת, גבי כתורת, דכתיב והכתורת אשר תעשה, במתכונתה לא תעשו לכם. אל תעשו שום עשייה שאפשר איתה להקטיר כתורת, אפילו בשיעורים אחרים. עכשיו, כמה זה שיעור שאפשר לעשות בכתורת? כל עשייה דה כתורת, אפשר למקטיר פרס שחרית ופרס בין הארבעים. פרס זה מלשון פרוסה, חצי. חצי מנה מקטירים בבוקר, חצי מנה מקטירים בין הארבעים לעניין כתורת שמקטירים כל יום. אז אפילו מידה ממש קטנה של כתורת זה גם כן ראוי לעשייה, ולכן אדם שעושה את זה יהיה חייב. לכן גם פחות מהשיעור שאמור לגבי כתורת יהיה אסור. ויאגמר הברייתא לעניין שמן המשחה תנו רבנן, שמן המשחה, התורה אומרת את השיעורים של הסממנים שמכניסים לתוך השמן המשחה, כמה כל אחד מהם צריך להיות. יש סממן שקוראים לו מור דרור, כמה צריך לשים ממנו? 500 שקלים. דרך אגב, השם שקל מתאים באמת למידת משקל, שקל זה לשון שקילה. היה משקל שהיה נקרא שקל, 500 מזה לקחו מהמור דרור. הלאה. קידה, הסממן שנקרא קידה, כמה משקל? גם כן 500. קינמון בוסם ליתר דיוק, גם הוא 500. אבל וקנה בוסם, ממנו נתנו 50 ו-200, כמה זה יוצא בסך הכל? 500 של מור דרור, עוד 500 של קידה 1000, עוד 500 של קינמון בוסם, זה 1500, ועוד 250 של קנה בוסם, זה יוצא, נמצאו כולם, אומרת הברייתא, 1,750 שקלים. שואלת הגמרא, יפה, זה לא חשבון כזה מסובך, אז למה הברייתא צריכה לפתור אותו? ותנא מניינא כמשמעלן, התורה רוצה לפרש לנו את המספר, בכלל, גם המספרים עצמם, התורה מפרשת אותם בדיוק, זה 500, זה 250, מה באמת הברייתא מתכוונת להגיד? מתרצת הגמרא, תנא, הסיבה שהתנא הקפיד לכתוב את הסיכום של הסכום, הקקשיה לי, זה מה שהיה קשה לו שלכן הוא כתב את הברייתא הזאת. אימא, אולי נאמר שהשיעור שכתוב לגבי קנה בוסם, זה אותו שיעור כקינמון בסם. מה קינמון בסם? שהפסוק אומר, מחציתו בחמישים ומאתיים. אז כמה זה שלם? אם חצי זה 250, אז שלם זה 500. אף קנה בוסם, מחציתו 50 ו-200. מה שכתוב, מחציתו הולך גם על קנה בוסם, שכתוב שם גם 250 ו-200, אז אולי נאמר שהמחציתו כתוב גם לגבי קנה בוסם, דאב אולי טריין אלפין, ואז נאמר שבמקום 250 זה יהיה 500, אז יהיה לנו פה 4 כפול 500 וזה יהיה 2,000. לכן הוא אומר לו, זה יוצא בסך הכל 250 של קנה בוסם, והסך הכללי זה 1,750. שואלת הגמרא, ואימה הכי נמי? אולי באמת נאמר שמה שכתוב מחציתו נאמר גם על קנה בוסם וגם על קינמון בוסם. מה שכתוב מחציתו של 50 ו-200, אז מה שהתורה אומרת 250, אגב בשניהם, אבל באחד מהם כתוב מפורש מחציתו, נאמר שהמחציתו גם הולך על השני, ואז שניהם זה רק חצי 250, אבל סך הכל יהיה 500. עונה הגמרא, אם כן, שהפסוק התכוון להגיד מחציתו, הוא התכוון גם על קנה בוסם, אז נכתוב קרא קינמון בוסם וקנה בוסם, מחצה ומחצה 50 ו-200,
כל אחד מהם יהיה חצי של 50 ו-200. זה שהתורה אומרת וקנמון בושם מחציתו 50 ו-200, וקנה בושם 50 ו-200. אז אתה מבין שרק על הדבר הראשון שכתוב קנמון בושם, רק עליו נאמר מחציתו 50 ו-200, שזה סך הכל יוצא 500. אבל על קנה בושם זה באמת רק 250. אמר לרב פאפה לאביי, כשהוא שוקל את הסממן שנקרא קנמון בושם, כתוב מחציתו 50 ו-200. איך הוא שוקל? האם בהכרעה הוא שוקל? דיינו קצת יותר מהמידה, כדי שזה לא יהיה מצומצם מדי, שזה לא יהיה מדי בדיוק, או עין בעין הוא שוקל, בדיוק במשקל המדויק. אמר לי, אז הבעי ענה לו. רחמנה כתב, לגבי המשקל של סממני הקטורת, כתוב שם, בד בבד, הכוונה בדיוק. ואת אמרת, בהכרעה, אתה מסתפק, אולי צריך שזה יהיה קצת יותר, להכריע טיפה? שואלת הגמרא, ואמר רב יהודה, הקדוש ברוך הוא יודע הכרעות. הקדוש ברוך הוא יודע רק הוא כמה הוסיפו טיפה מעבר למשקל המדויק בעניין של הסממנים. זאת אומרת, שמו קצת יותר, אבל אף אחד לא ידע בדיוק כמה השיעור ששמו יותר, רק הקדוש ברוך הוא יודע. על מה דעית בו הוא הכרע, רואים שכן היה קצת יותר, אלא אמר רב יהודה, ודאי שבאמת היה מכריע טיפה יותר, היה מוסיף טיפה יותר. מה הראיה לזה? דקינמון בסם, המי מייטי מחציתו ד-500. למה אומרת התורה להביא 250 ועוד 250? תביא 500 בפעם אחת. למה אתה אומר להביא מחציתו ד-500 שהוא 50 ו-200 בחד זימנה ו-50 ו-200 בחד זימנה? כיוון דקולהון 500 אביין, נייטי 500 בבת אחת, כמו שהסברנו. אלא שמע מן המדיקה מה הייתה לה? לקינמון בסם בתרי זימני. מזה שאנחנו מביאים 250 ועוד 250. מה הקדוש ברוך הוא כל כך מעוניין בזה שאנחנו נביא את זה חצי חצי? אלא, הכרעה איתבי. כי התורה רוצה שיביאו טיפה מעבר לסכום. וכשאתה תביא את זה פעמיים, אז אתה תביא כל פעם עוד טיפה. אם תביא 500, תביא 500 ועוד קצת. אבל אם אתה מביא 250 ועוד קצת, ועוד 250 ועוד קצת, אתה קצת הזה או יותר. וזו הסיבה שהתורה רוצה שירביא את זה בשתי פעמים. הקדוש ברוך הוא זה שיודע בהכרעות. שואלת הגמרא, אז אם כן, שאנחנו נותנים קצת יותר, ומה היא בד בבד? לפי דעתו של רב יהודה, מה באמת התורה מתכוונת בזה שהיא אומרת בד בבד, שזה נראה לכאורה מדויק, אבל הוא סובר שלא נותנים מדויק, אלא נותנים קצת מעבר, עם הכרע, אז מה התורה מתכוונת במילים האלה? אמר רבינה, שלא יניח משקל במשקל וישקול, אחרי שהוא שקל 250 של הסממן, שלא ישים את זה בצד השני של המשקולת כדי לשקול כנגד זה, כדי לדעת כמה זה 250, אלא ישים משקולת על... הרי זה היה מוזניים, היה שתי צלחות, שמים בצד אחד את המשקולת, בצד שני ממלאים ממלאים עד שזה נהיה ישר, ואז סימן שזה שוקל אותו דבר. אז בפעם הראשונה כמובן שמו משקולת של 250 שקלים, וכנגד זה שמו את הסממן של הקטורת עד שזה עמד בדיוק ישר, ואז ידעו שזה מדויק, ועוד טיפה להכריע. אבל אחר כך, כשיש לנו 250 בצד בקף השנייה, נשים את זה בקף הראשונה, ואז כנגד זה נתחיל למלא את הסממן, ואז שזה יהיה ישר, נדע שיש פה עוד פעם 250. אני אומרת, התורה, לא, בד בבד יהיה. צריך לשקול כל סממן כנגד משקולת רגילה של ברזל או של אבן. אומרת הגמרא, תנו רבנן, שמן המשחה שעשה משה במדבר, איך עשו את זה? פילי פלאים. משלקו העיקרים, היו שולקים, מבשלים חזק את הסממנים, בתוך השמן, לברי רבי יהודה. אמר לי רבי יוסי, איך ייתכן כדבר הזה? והלא לסוך העיקרין אינו סיפק, אין מספיק שמן, רק בשביל למרוח על כל הסממנים של הקטורת. כי השמן היה רק 12 לוג, והסממנים היו 750 שקלים, שזה כמות גדולה מאוד לעומת השמן. כיצד עושה, לפי דעתו של רבי יוסי, הביאו העיקרים ושלקום במים. לקחו את כל העיקרים ובישלו אותם חזק במים, לא בשמן, במים. כדי שהסממנים יבלעו חזק את כל המים. והציף עליהם, על הסממנים אחר כך, את שמן המשחה. כיוון שכבר הם היו בלועים במים, לא היה בהם מקום לבלוע את השמן, אלא הם, השמן פשוט סח אותם מבחוץ. וקלט, השמן קלט את הריח מהסממנים, ואז כיפחו... הוא כיפח את השמן מעל הסממנים בחזרה, אחרי שהשמן ספג את הריח הנפלא של הסממנים, ואז שמו את זה בחזרה בצלוחית. אמר לו רבי יהודה, מה אתה מתפלא וכינס אחד נעשה בשמן המשחה?
איך יספיק שמן לכל כך הרבה סממנים? לא מדובר פה על עניין טבעי, מדובר פה על דרך, על דרך נס. זה לא הנס היחיד שהיו צריכים בשביל שמן המשחה. והלא ניסים הרבה נעשו בו מתחילתו ועד סופו. הנה תראה, תחילתו, בהתחלה שעשו את השמן, לא היה אלא 12 לוג. כמו שאמרנו, מידה של הין, זה יוצא 12 לוג. ובו נמשך המשכן וכליו. אחרי שהיה 12 לוג, משכו בו את המשכן ואת כל כליו בזמן של משה רבנו. ולא רק זה, אלא משכו בו את אהרון ובניו כל שבעת ימי המילואים. ובו נמשכו כהנים גדולים בדורות הבאים, ומלכים בכל הדורות, וזה הספיק. וכולו, כל ה-12 לוג, קיים לעתיד לבוא שנאמר, שמן משחת קודש יהיה זה לי לדורותיכם. מה זה זה? זה מורכב משתי אותיות, זין והי. זין זה גימטריה 7, היי זה גימטריה 5, 7 ועוד 5, 12. זה בגימטריה 12 לרמז על 12 לוגין הוויין. ולדי לדורותיכם זה יישאר כולו עתיד לבוא. נו, אז חסר ניסים? אז באמת, הרבה סממנים, והספיקה 12 לוג האלה. תנו רבנן, הפסוק אומר, ויקח משה את שמן המשחה, וימשך את המשכן וגומר. כך אומר הפסוק. דורש רבי יהודה. רבי יהודה אומר, שמן המשחה שעשה משה במדבר, הרבה ניסים נעשו בו, מתחילתו ועד סופו. תחילתו, כשהוא נעשה, לא היה אלא 12 לוגין. זהו, פשוט מאוד, הלכו, לקחו שמן, 12 לוגין. עכשיו, לך תייצר מזה עכשיו שמן המשחה. סממנים, לבשל והכל. שים אותו בסיר, תרתיח אותו. אחרי שאתה לוקח שמן ואתה מרתיח אותו, אתה תוציא אותו מהסיר, הוא יישאר אותו כמות, רק מזה שהרתחת אותו, כמה יורה בולעת. הכלי שבו מבשלים את שמן המשחה, שולקים, כמה הוא בולע מהשמן? בולע כמות. כמה עיקרין בולעין? אותם העיקרין, מה שלקחו, קלמון בסם וכל זה. כמה האור, האש, שבשלו עליה את השמן המשחה, שורף מהשמן. ואחרי כל זה, ובו נמשך משכן וכליו, אהרון ובניו, כל שבעת ימי המילואים, ובו נמשכו כהנים גדולים ומלכים. ואפילו כהן גדול, שהוא לא מינוי חדש, זה היה מינוי צפוי, אבא שלו כבר היה כהן גדול, בן כהן גדול, טעון משיכה, למרות שכבר אביו נמשך. אבל מלך בן מלך לא, ואין משכין מלך בן מלך. כי עצם זה שאביו היה מלך, זה כבר ממשיך בירושה לבן. ואם תאמר שאם האבא היה מלך, אז את הבן לא צריך למשוך, הוא יהיה מלך בלי משיכה. מפני מה משכו את שלמה המלך, שהיה בנו של דוד, כמו שהפסוק אומר, והמשכו אותו, את שלמה, צדוק הכהן ונתן הנביא, מפני מחלוקת אדוניה, שכתוב שם, ואדוניה בן חגית מתנשא למור, אני אמלוך. הוא היה בטוח שכשדוד כבר זקן ולא עצבו אביו מימיו, הלך ולקח את המלוכה בעצמו. ואז כמו שידוע, כל הסיפור, בת שבע, נתן הנביא, והפכו בחזרה את התוכנית ומינו את שלמה. אבל מכיוון שהיה פה מחלוקת בין אדוניה לבין שלמה המלך, אמרו, טוב, עכשיו צריך למשוך את שלמה בשמן המשחה במיוחד. למה הם משכו אם כן את יואש? יואש היה בנו של חזיהו המלך. חזיהו המלך יהודה. הפסוק אומר, ויוצא את בן המלך וגומר, וימליכו אותו וימשכהו וגומר. סיבה הוא מפני עתליה. אמא של חזיהו אביו, היא תפסה את המלוכה, אז היו צריכים למשוך אותו מחדש. למה משכו את יואחז? הרי היה בנו של ישועיה המלך, בשביל מה היו צריכים למשוך אותו בשמן המשחה? מפני יויקים, אחיו שהיה גדול ממנו, שהיה גדול מאחיו שתי שנים. ביואש כתוב, בן 23 שנה יואחז במולכו, ושלוש חודשים הלך בירושלים. אחר כך כתוב ביויקים, בן 25 שנה היה במולכו. זאת אומרת, שיויקים היה יותר גדול ממנו, ובכל זאת משכו אותו, אז זה לא בדיוק בן. כי אם זה היה בן, אתה לוקח את הגדול, אלא יש פה, המליכו אותו באופן מיוחד, לכן משכו אותו גם בשמן המשחה, כי הקדימו אותו לאחיו הבכור. טוב, עד כאן ראינו ברייתא. עכשיו הגמרא מפרשת את דברי הברייתא, אמר מר, ואפילו כהן גדול, בן כהן גדול, טעון משיכה,
עושים לו משיכה בשמן המשחה באופן מיוחד, למרות שהאבא שלו היה כהן גדול. מנהלן, מאיפה אנחנו למדים את זה? דכתיב, כתוב לגבי המנחת חביתין שהכהן גדול מביא כל יום, מנחה שרק הכהן גדול מביא אותה, חצי בבוקר, חצי בערב, זה נקרא מנחת חביתין. הפסוק אומר, והכהן המשיח תחתיו מבניו יעשה אותה, זה ההמשך של הפסוק. מה פירוש? אומרת הגמרא, נעמה קרא, מספיק שהפסוק יאמר, והכהן שתחתיו מבניו יעשה אותה. כי מה הפסוק בא לומר לנו? שהיה כהן גדול שצריך להביא מנחת חביתין, הוא נפטר. מגיע כהן גדול אחר מבניו, אז הוא עושה במקומו את המנחת חביתין. מה צריך לכתוב את המילה המשיח? מה נכנס המשיח פה לעניין הזה? אז מזה שזה כתוב, מהי המשיח? הקמש מלנד, אפילו מבניו, גם אם הכהן גדול הוא בן של הכהן גדול הקודם, ההוא דמשך הווי כהן גדול. דווקא זה שמשכו אותו בשמן המשחה הוא זה שנהיה כהן גדול, והיא לא משך, לא הווי כהן גדול. עד שלא מושכים אותו בשמן המשחה, הוא לא יהיה כהן גדול. אמר מר, אין מושכין מלך בן מלך. פה כבר לא צריך עוד פעם משיכה. אבא מלך, הבן מולך אחריו, לא צריך למשוח אותו בשמן המשחה. שואלת הגמרא מנהלן. אמר רב החבר יעקב, דכתיב, הפסוק אומר לעניין מלך בספר שופטים, בפרשה של השופטים, לא בספר שופטים. למען יאריך ימים על ממלכתו, הוא ובניו בקרב ישראל. הוא ובניו. לומדים מזה, ירושאי, לכן בן מלך ירש את אביו, לא צריך למשוך אותו במיוחד בשמן המשחה. בברייתא כתוב, היה כתוב, מפני מה משכו את שלמה המלך? מפני מחלוקת אדוניה. מנהלן דחייתם מחלוקת בהם משיכה. נכון, באמת אדוניה המלך רצה לקחת את המלוכה משלמה, זה נכון, אבל מי אמר שאם יש מחלוקת על המלוכה, אז צריך למשוך את מי שבסוף נהיה המלך. ולא אומרים, כל דבאי מלכה מורית למלכותה. יש מחלוקת. יש מי שמכריע במחלוקת. מי שהמלך רוצה, אליו הוא מוריש את המלכות, וזה נקרא מבניו, וזה ירושה, ולא צריך למשוך אותו בשמן המשחה, אולי ככה נאמר. תרץ את הגמרא, אמר רב פאפא, אמר קרא, אותו פסוק שדיברנו לגבי העניין שהירושה עובר, המלכות עוברת בירושה, בקרב ישראל. דורשים מזה, המשמעות של זה בזמן ששלום בישראל יש מחלוקת, אז כבר זה לא עובר כל כך בקלות בירושה, אלא צריך משיכה מיוחדת. והגמרא ברייתא תנא, אף יהוא בן נמשי שהוא נהיה מלך, גם אותו משכו בשמן המשחה, כמו שהפסוק אומר, ויצוק השמן על ראשו, ויאמר לו, כה אמר השם אלוקי ישראל, משכתיך למלך. למה הם צריכים למשוח אותו בשמן המשחה? לא נמשך אלא מפני מחלוקת יורם בן אחאב, הוא הרי הרג את יורם בן אחאב בשביל להיות מלך, אז בשביל המחלוקת הזאת היו צריכים למשוח אותו בשמן המשחה. כמובן הוא הרג אותו על פי ציווי של הנביא. שואלת הגמרא, מאי, למה צריכים לפרש שהטעם בגלל מחלוקת יורם? תפוק לי, דה מלך ראשון, הוא הרי לא הבן של מלך. יהיו בן נמשי. אומנה הגמרא, חסורי מחסרה, ואחי קטני, הלשון של הבית החסרה, וכך צריך לגרוס. הדין הוא שרק את מלכי בית דוד מושכין. מלכי ישראל אין מושכין. עכשיו, יהיו בן נמשי הרי היה מלך ישראל, היה מלכי בית דוד והיה מלכי ישראל. כמו שאנחנו יודעים, הבן של שלמה המלך, בתקופה שלו, התחלקה מלכות בישראל. יש מלכות יהודה, מלכות בית דוד, ויש מלכות עשרת השבטים, מלכות ישראל. מלכות בית דוד ממשיך משלשלת מדוד המלך, שלמה המלך, רחבעם בן שלמה, ככה ירד דור אחרי דור. אבל מלכי ישראל לא משכו אותם בדרך כלל בשמן המשחה. ירובעם בן נבט, ואז זה עבר משבט לשבט, כל פעם מישהו אחר שהמליך אותו למלך. עכשיו יהוא בן נמשי היה מלכי ישראל, לא צריכים למשוח אותו בשמן המשחה, אז למה הוא באמת נמשך בשמן המשחה? הסיבה היא, אם תאמר מפני מה משכו את יהוא בן נמשי, התשובה היא מפני מחלוקת יורם בן אחאב, לכן משכו אותו למרות שלא היה מלכי יהודה. אמר, מלכי בית דוד מושכין, ואת מלכי ישראל אין מושכין. מנהלן, מאיפה המקור לזה? דכתיב הפסוק אומר לגבי דוד המלך, ששמואל הנביא קיבל נבואה, קום משכהו את דוד, כי זה הוא. דורשים חז"ל, זה מלכי דוד, טעון משיכה.
ואין אחר, מלכי ישראל, הם לא טעון משיכה. אמר מה, פני מחלוקת יורם, בשביל זה משכו את יהוא כשהוא נהיה מלך. שואלת הגמרא, הוא משום מחלוקת, יורם בן אחאב נמעל בשמן המשחה, הוא היה מלכי ישראל, איך אתה מושך אותו בשמן המשחה? אז מה אם יש מחלוקת? יש מחלוקת, תביא אחד מתלמידיו של אהרון הכהן שיעשה שלום. תיקח משמן המשחה ותעשה בו מעילה בשביל לעשות שלום במחלוקת, ולא קשור אפילו אם לא לעשות שלום. זה לא סיבה למעול בשמן המשחה לכאורה. עונה הגמרא, כי דאמר רב פאפא, כמו שנראה תכף לגבי מקרה אחר, לא מדובר בשמן המשחה של משה רבנו, אלא מדובר פה באפרסמה דחיה, שמן הפרסמון. האח הנעמי, גם במקרה של יהוא בן נמשי, מה שמשכו אותו זה באפרסמה דחיה. למדנו בברייתא ואת יהואחז, הסיבה שמשכו אותו בשמן המשחה מפני יהויקים שהיה גדול ממנו שתי שנים, הוא היה בכור יהויקים. וזה לא היה צפוי שיהואחז יהיה המלך, למרות שאבא שלו היה, אז לכן משכו אותו בשמן המשחה. שואלת הגמרא, מי קשיש? וכי באמת יהויקים היה יותר גדול ממנו? והכתיב הוא בני יאשיהו, הבכור יוחנן, השני יהויקים. יהויקים היה שני, לא כזה, לא מהגדולים. והשלישי צדקיהו, והרביעי שלום. עכשיו, מי זה יוחנן? מי זה יוחנן? אמר רבי יוחנן, שכאלה גורסים, יוחנן הוא יהויחז. זאת אומרת שהוא יותר גדול מיהויקים. צדקיהו הוא שלום. אבל בכל אופן, הראשון פה בפסוק היה יוחנן. מי זה יוחנן? יהויחז, והוא הכי גדול לכאורה, כי הוא כתוב ראשון בפסוק. ועוד כתוב עליו שהוא היה בכור, הבכור יוחנן. אז איך אתה אומר שיהויקים היה יותר גדול ממנו? אלא אומרת הגמרא, לעולם יהויקים קשיש, היה יותר גדול. ומה עיקר אלי בכור? למה באמת קוראים לו שהוא הראשון, הוא הבכור? שהוא בכור למלכות, כי במציאות בהמשך הוא היה מלך קודם, לכן הוא קוראים לו הבכור. שואלת הגמרא, למה באמת? למה המליכו אותו לפני אחיו הבכור? או מי מוקמינן זוטה כמי קשישה? כי מעמידים למלכות את הקטן לפני הגדול? והכתיב, ביושפט כתוב, ואת הממלכה נתן ליהורם. מה הסיבה שנתנו את זה בדיוק ליהורם? כי הוא הבכור. רואים שמי שצריך לקבל את המלוכה זה הבכור. עונה הגמרא, הוא, יהורם, היה צדיק, כמו אבותיו, מלא מקום אבותיו היה. אבל לכן, קיבל את המלכות בתור בכור. לעומת זאת, יהויקים לא היה צדיק כמו אבותיו, לכן המליכו את יהויחז שהיה צעיר ממנו לפניו. אמר מר, רבי יוחנן אמר, הוא שלום, הוא צדקיה. כך ראינו בברייתא ממש קודם. שואלת הגמרא, והבדרי כחשיב, הרי זה כתוב עליו שלישי, רביעי. סימן שמדובר פה בשני אנשים שונים, אז איך אתה אומר שזה אותו אחד? עונה הגמרא זה באמת אותו אחד. ומה עיקר אלי שלישי? מה הכוונה שלישי? שלישי הכוונה לבנים. כי היה קודם את יהואחז, אחרי זה את יהויקים, אחרי זה היה אותו. ומה עיקר אלי רביעי? שהוא רביעי למלכות. למה? משום דמלך, דמלך יחוניה, הבן שיהויקים לפניו, כמי. בתחילה מלך יהואחז. וסוף, אחרי זה מלך יהויקים. אחרי שפרעה נכו הגלה את אחיו יהואחז, היה יהויקים. וסוף, מלך יחוניה, הבן של יהויקים במקום אביו. ואחר כך, וסוף, מלך צדקיה, אחרי שלושה חודשים, כשנבוכדנצר הגלה את יחוניה, למעשה הוא היה הרביעי. תנו רבנן, הוא שלום, הוא צדקיה. אותו בן אדם. ולמה נקרא שמו שלום שהיה שלם במעשיו, הוא היה צדיק גמור, בעל מעשים טובים. דבר אחר, למה נקרא שלום? מפני ששלם מלכות בית דוד בימיו, הוא היה המלך האחרון של מלכי בית דוד. ומה שמו האמיתי? איך קראו לו? מתניה שמו, שנאמר לגבי נבוכדנצר, כתוב שם, וימלך את מתניה דודו תחתיו, ויסב שמו צדקיה. עכשיו, למה באמת הוא קרא לו צדקיה? למה למתניה, שהוא בעצם היה המלך האחרון, קראו לו צדקיה? צדקיהו?
דאמר לו, חנצר אמר לצדקיהו, אתה יודע מה אני קורא לך את השם הזה? יא יצדיק עליך את הדין אם תמרות בי. זאת אומרת, הוא קילל אותו, שאם הוא ימרות בנבוכת נעצר, אז יהיה עליו דברים לא טובים. שנאמר, ויביאהו בבלה. יש כאלה גורסים, ויביא אותו בעלה בשבוע. וכתיב, וגם במלך נבוכד נצר, מלך בבל מרד, אשר השביעו באלוקים. זאת אומרת, באמת הפסוק אומר שהוא השביע אותו, כאצדיק עליך את הדין, אם תמרוד בי. באמת הוא השביע אותו, כמו שראינו פה בפסוק. שואלת הגמרא, משכו בזמן שהוא יחז, בשמן המשחה, או מהווה שמן המשחה בזמן שהוא יחז בכלל? והתניה, אתה יודע עד מתי היה שמן המשחה? משנגנז הארון, בזמן של יושיהו, אביו, נגנז צנצנת המן, ששמרו למשמרת מהזמן של המדבר, וצלוחית שמן המשחה, אז כבר לא היה שמן המשחה אחרי יושיהו, ומקלו של הארון, שפרחו בו שקדים ופרחים, הזמן של המדבר, וארגז ששיגרו פלישתים דורון לאלוקי ישראל, וגם כן שמרו עד אז, ובתקופה הזאת גנזו את זה, שנאמר, ואת כלי הזהב אשר אשבותם לו, אשם תשימו בארגז מצידו. בכל אופן רואים שהיה ארגז מיוחד ששמו, אבל הארון נגנז, אז לכן גנזו גם את הארגז שהיה לצידו. ומי גנזו? מי זה שגנז את הארון? יושיה מלך יהודה גנזו, שנאמר, ויאמר מלך אל הכהנים. הגרסה שם, ויאמר ללוויים המבינים לכל ישראל הקדושים להשם, תנו את ארון הקודש בבית אשר בנה שלמה בן דוד מלך ישראל, אין לכם עשה בכתף. מה פירוש? אמר להם, הרי אם הארון ילך איתנו לגלות לבבל, לא מחזירים אותו שוב בכתף. לכן תגנזו את זה, שזה יישאר פה. מאיפה אנחנו באמת יודעים שהוא גנז גם את שאר הדברים שמנינו קודם? אמר רבי אלעזר, לגבי הצנצנת, עתיה, גזרה שווה, שם. בצנצנת המן ובארון העדות כתוב שם. בארון העדות כתוב, אשר יוועד לך שמה. שמה הקדוש ברוך הוא נועד עם משה רבנו. ובצנצנת המן כתוב, ותן שמה מלוא העומר מן. אז אם כן, לומדים שגם את זה גנז יושיה. ומאיפה יודעים שגנזו את שמן המשחה? עתיה דורות דורות. בצנצנת המן כתוב, והנח אותו לפני השם למשמרת לדורותיכם. ובשמן המשחה כתוב שמן משחת קודש יהיה זה לי לדורותיכם. אז כמו שצנצנת המן גנזו, ככה גם שמן המשחה נגנז. מקלו של הארון, מאיפה אנחנו יודעים שהוא נגנז? עתיה משמרת, משמרת בגזרה שווה מצנצנת המן, כי במקל כתוב למשמרת לאות לבני מרי, ובצנצנת כתוב גם כן למשמרת לדורותיכם. אבל בכל אופן נשאלת השאלה, אם בזמן של יואחז כבר לא היה שמן, אז איך משכו אותו בשמן? על זה אמר רב פאפא, לא משכו אותו בשמן המשחה, אלא באפרסמה דחיה, בשמן אפרסמון. תנו רבנן, איזה צורה, איך מושכים את השמן המשחה? מושכים את המלאכים כמין נזר, סביב על הראש, ואת הכהנים מושכים כמין קי. מה זה כמין קי? אמר רב מנשיה, כמין קי יווני, כמו אות יוונית. יש כל מיני פירושים, מה הכוונה, איך זה בדיוק היה הצורה של אות יוונית, יש כאלה אומרים שזה שלוש תפנות, יש כל מיני צורות במפרשים. תנא חדא, איך היו מושכים באמת את שמן המשחה? ברייתא אחת אומרת, בתחילה מציק שמן על ראשו, לשון יציקה, הוא היה יוצק שמן על ראשו, ואחר כך נותן לו באצבע שמן בין ריסי עיניו, בין הריסים, ואז הוא היה מצרף את זה באצבע, דרך המצח. ככה זה ברייתא אחת אומרת. ותענה אחריתי, הפוך. בתחילה היה נותן לו שמן באצבע, שמן בין ריסי עיניו, ואחר כך מציק לו, יוצק לו שמן על ראשו. מה היה הסדר? מחלוקת תנאים. תנאי היא, איקא למאן דאמר משיכה עדיפה מיציקה, לכן קודם משכו בין הריסים. ויקרא למאן דאמר יציקה עדיפה. מה הייתה למאן דאמר יציקה עדיפה? שנאמר ויצוק משמן המשחה על ראש הארון, ורק אחר כך כתוב והמשך אותו לקדשו. ומאן דאמר משיכה עדיפה כסבר, שכן התרבה אצל כלי שרת שנמשכו בשמן המשחה ולא יקצו, לא יצקו עליהם. אז אם כן רואים שזה קודם, אז קודם משיכה אחר כך יציקה.
שואלת הגמרא, זה שסובר שמשיכה עדיפה והכתיבה ייצוק, ולבסוף והמשך, אז רואים שקודם צריך ליצוק. אחרי כאמר, מה הטעם והיצוק? למה כבר אפשר ליצוק? מה, אתה משך את שמן המשחה? התשובה היא כן, משום, והמשך אותו לקדשו, כי כבר משכו בשמן המשחה, אפשר כבר גם לצקת את שמן המשחה. תנו רבנן, הפסוק אומר בתהילים, כשמן הטוב היורד על ראש אהרון. פרשים חז"ל, כמין שתי טיפין של שמן, כמו מרגליות, היו תלויות לאהרון בזקנו. אמר רב פאפה, אמר רב כהנא, תנא, הברייתא מלמדת איך היה ההנהגה של אותם טיפות של שמן המשחה שהיו על הזקן של אהרון הכהן. כשהוא מספר, כשהוא מדבר, היו עולות הטיפות האלה ויושבות בעיקרי זקנו, כדי שכשהוא מדבר הם לא ייפלו. אז היו עולים ללמעלה בעיקרי זקנו. ואחרי זה זה כנראה היה יורד בחזרה. ועל דבר זה היה משה רבנו דואג. מה, שתי טיפות של שמן שלא נשארות כל הזמן? דאג מזה משה רבנו מאוד. שמא חס ושלום מעלתי בשמן המשחה? אולי שמתי מדי הרבה שמן, אתה רואה, נשאר פה. יצא בת קול ואמרה לו, כטל חרמון שיורד על הררי ציון. הפסוק בא ללמד אותך, מה טל אין בו מעילה, זה לא קודש. אף שמן שיורד על זקן אהרון אין בו מעילה. משה רבנו נרגע, ועדיין אהרון היה דואג, שמה משה לא מעל, יצא בת קול אמרה שהוא לא מעל. אבל אולי ואני מעלתי, אולי את הבגדים שלי לא היו צריכים משיכה, והם נהנים מהריח של השמן שבזקן שלי. יצא בת קול ואמרה לו לאהרון, הנה מה טוב ומה נעים, שבת אחים גם יחד. מה משה רבנו לא מעל? אף אתה גם לא מעלת. עד כאן השיעור על דף ה'.